אנחנו עסוקים היום בשירה של המרקם החברתי. אנחנו מחברים עובדים אחד לשני כדי לשנות לא רק את המינימום, לשנות גם את המקסימום של החלומות והשאיפות של האדם העובד בישראל. ערב טוב לכולם, אני מזמין את כל העובדים והשבים גם להתערב לאירוע של שירת המינימום. נגד העלאת שכר המינימום, נגד העלאת השכר לשרים ולח"כים, שבמקום להעלות את שכר המינימום נותנים לעצמם, שבמקום לתת לעניים נותנים לעשירים. אנחנו כאן נמצאים מול אחד הבניינים של בנק ישראל, אני רואה שגם המלצרים יצאו להיות איתנו. ראשון יהיה אדם דובשינסקי. בבקשה. בוא תעלה על הבמה. חבריי לגרילה, אני רוצה לספר לכם, אני מחבב את גיא זוהר, גם את התוכנית הלילית שלו בערוץ 10, אבל כשהוא פונה לדודו הולצמן מהבנק הבינלאומי עם הפתיח הזה, בואו נבדוק מה הכסף שלנו עשה היום, בא לי לענות לו, בא לי להגיד לו, בואו באמת נבדוק מה הכסף שלנו עשה היום. היום הכסף שלנו קנה לנו כרטיס נסיעה באוטובוס לעבודה, אל הדיכאון החיוני, כרטיס הלוך, כרטיס עובר ולא שב. רובו הלך, גם הוא כבר לא רוצה אותנו, ומיעוטו משפיל. היום יום ראשון, הוא שעת ארבעים עכשיו, ורוח דביקה נושבת, ועד מחר בחמש בבוקר הכסף שלנו לא יעשה כלום, גם הוא קילה כוחו ויעף. תודה רבה. עכשיו